מדווח על 50 פצועים, ואנחנו מבינים שאנחנו בעצם על ערב טיפול נמרץ הראשונה במקום. יוצאת חוליה של מחבלים, רוכבים על אופנועים עם בנדנות של ג'יהאד. עמדו פה האופנועים עם הטנדר, הם פשוט ירו עלינו לכיוון ההוא. הנהג שלי נורא. הם פשוט נתנו עוד כמה יריות לאמבולנס, הוא נפצע בגב והצליח להמשיך לברוח. שלושת הפרמדיקים מחליטים לפרוץ לבית הכנסת ולהפוך אותו לבית חולים שדה. כך, במשך שעות, לבדם, הם נלחמים במחבלים שבחוץ ומטפלים במקביל בפצועים שבפנים. טילים נופלים לידינו, יורים עלינו, ירי של קלאץ', שומע את הכדורים חולפים לך מעל הראש. כל רגע אתה שומע בום מצד שני, אתה מסתכל לשם, אתה רואה עשן. מזהה את חננאל שכוב על מיטת האמבולנס שהוא שכוב על הבטן, שתי חורי כניסה באזור הגב. פעולות ראשונות של עצירת דימומים, תוך כדי כבר קו פתוח עם המוקד. אני עם חננאל פצוע עם ירוי בגב. כל האמבולנס חורים, ירו עליו. הגיעו אליי חבר'ה מהמסיבה, הגיעה בחורה צעירה שהייתה ירויה בראש מאחורה, שהיא פחות או יותר בגיל של הבת שלי. אנשים שלחמו שם זה אנשים על-אנושיים, זה גיבורי על. ערבים, יהודים, מכל המגזרים, עבדנו ביחד ונלחמנו על כולם. כי זו המשימה שלנו, זו הדרך החיים שלנו, וזה הייעוד שלנו בעולם הזה. כל הכוננים שלנו, כל האמבולנסים, ישר חתכו חזרה פנימה כדי להוציא עוד פצועים. אני מאוד גאה במה שעשינו, ואני מאוד גאה במדים שלי. הרבה אנשים כמובן חייבים לכם את חייהם. טוב, אתם עושים עבודה פנטסטית. תחת אש, שמתם הרבה חיים, ועם ישראל חב לכם חוב ענק. מתנדבות ומתנדבי מגן דוד אדום, מד"א, כאן נשיא המדינה יצחק הרצוג. אני רוצה לומר לכם תודה בשם כל עם ישראל. אני רוצה להגיד לך פשוט תודה. אין ספק שהצלת לי את החיים, אני מעריך אותך בטירוף. ואני אומרת לו, תקשיב, אנחנו עושים עכשיו דיל, אני ואתה. אתה נלחם ואני עושה כל מה שאני יכולה כדי שתחיה. והוא חי. פתאום הגיע אלינו צילום של פוסט באינסטגרם. ניצלתי, עכשיו אחרי שאני בבית והכל טוב, אני מחפשת את המלאכים שטיפלו בי באותו יום. כשהגעתי לנווה, באמת פעם ראשונה אני פוגש את מנחם ואמרתי, וואלה, כאילו, הקדוש ברוך הוא שלח פה איזה מלאך. ליבנו עם המשפחות השכולות, ליבנו עם אנשי מגן דוד אדום שנרצחו בזמן שהיו במרפאות, באמבולנסים, טיפלו וניסו להציל חיים. הצוותים של מגן דוד אדום פעלו כולם תחת סיכון חיים, נכנסו לזירות ירי, חלקכם גם נפצע. אני מבקש להעביר את איחולי ההחלמה מהירה לצוותים שלנו. אני מבקש להביע את הערכתי הרבה אליכם, העובדים והמתנדבים. אלה בני המשפחות שלכם, על העשייה הנפלאה שלכם, על ההקרבה. בשעות הקשות של מדינת ישראל, אתם הייתם חוד החנית של הצלת החיים. יחד עם הכל, התעצמנו ואנחנו ממשיכים להתעצם, להביא אמצעים מיוחדים, אמבולנסים, לידות טיפול נמרץ, מסוקים, אמצעים טכנולוגיים. תודה לכם, תודה על כל העשייה הנפלאה שלכם, ויחד ננצח.